לא תהיה מדינה בלי ש... לא, לא, עץ הכי גדול שבעולם, מדינת, איך קרא לזה דנה וייס, סטארט-אפ ניישן, עם מכנה משותף רחב, לא יחזיק מעמד, אם אין לו שורשים עמוקים בקרקע. שר עמיחי אליהו, שר המורשת, מה נשמע? תודה להשם הטוב, חסדים גדולים. מה החסדים שאתה רואה בימים אלה? בריאות, עיסוק בזהות שלנו, עיסוק במורשת שלנו. בירור עמוק. זה נכון, אנחנו בעליית מדרגה. יש כאלה שחושבים שאנחנו עם רגל אחת באוויר. אתה יודע, שאתה עולה מדרגה, יש לך רגל אחת באוויר? אתה פחות יציב עם שתי רגליים, מאשר שתי רגליים בעמידה. יש כאלה שיגידו שאנחנו בקפיצה, אז שני הרגליים באוויר. אבל זה בירור, זה בירור, זה קומה, אני מרגיש שהיא בריאה לעם. היא בריאה והיא שואלת, אמר לי איש שמאל, בעצם הטייס שהטיס אותי עכשיו לניו יורק, שהוא מראשי המפגינים. הוא אמר לי, אני רוצה להגיד לכם תודה, שאני היום שואל את עצמי שאלות שלא שאלתי את עצמי כל החיים. המשרד למורשת, מה הוא שונה מהמשרד לשירותי דת? יש קצת בלבול בציבור כן. בדבר הזה. משרד הדתות מתעסק במבנה דת, ברבנים. משרד המורשת זה משהו אחר לגמרי. זה הסיפור של כולנו. הסיפור שהוא כמעט תמיד, בכל מקום שאני מדבר עליו, אני מרגיש שאנשים בשנייה אחת מתחברים. בן גוריון בשנת 56 מוציא מכתב לשר החינוך, אומר לו, הנוער שלנו, ואני יודע שהנוער שלנו נפלא, לא מספיק מקבל לימודי מורשת. ואנשים שלא יודעים מה זה שמה ישראל, ולא יודעים מי זה ארבעה אימהות. ברגע שאתה לא הולך עד לשורש של האילן, ברגע שאתה אומר, אני מקבל את עם ישראל רק מהשואה והלאה, אז גם זה לא יהיה לו. היום כל הדיבורים בארצות הברית, על עיבוד הזהות היהודית, אומרים שהשיח המאחד סביב השואה הוא לא רלוונטי. אנחנו לא רק נמצאים פה כעם בגלל שהייתה שואה. מדינת ישראל היא לא רק מקלט בטוח מפני האויבים שלנו, יש לעם הזה חזון, יש לעם הזה תפיסת עולם, יש לו גם שורשים בקרקע. ואם השורשים שלך הם שורשים קצרים, אז כל רוח מעיפה אותך וגורמת לסרבנות וגורמת לירידה מהארץ, וגורמת לזה שכל קושי שובר אותך. אבל איך אתה גורם, לא למשוכנע, לא לצופי הידברות, אני באמת שואל, איך אתה גורם למי שמבחינתו המסורת הזאת, היא מה שצמצם אותו, היא מה שהוא ראה בו כמקביל. מבחינתו על זה הוא יוצא לרחוב. מבחינתו, המסורת הזאת זה היה סמל למשהו חשוך. איך אתה מתווך אותו? איך אתה מצרף אותו? אני חולק עליך. אני חולק עליך חד משמעית. אני לא צריך לצרף אותו. הוא שם. הוא שם. מה זה עוזר אם הוא שם? הוא שם. הוא שם. הוא שם. הוא שם, כי אנחנו לא מדברים את זה מספיק. או, אז זאת השאלה. אנחנו לא מנחיכים את זה, וזה מה שאמר, שוב, אני חוזר לבן גוריון, הוא אמר לשר החינוך, אתם לא מדברים על מורשת, אתם לא מחוברים לתנך, אתם לא מחוברים, אומר הרצל, ציונות זה שיבה ליהדות, לפני שהיא שיבה על ארץ היהודים. לא תהיה מדינה בלי ש... לא, לא, עץ הכי גדול שבעולם, מדינת, איך קרא לזה דנה וייס, סטארט-אפ ניישן, אם מכנה משותף רחב, לא יחזיק מעמד, אם אין לו שורשים עמוקים בקרקע. ואני אומר לך, בכל מקום שאני מגיע, דתיים וחילונים, בארצות הברית, בארץ ישראל, השם עדי, שכל מקום שאני מגיע ואני מדבר על מורשת, אתה רואה את העיניים מתרקחות. כי מה זה המורשת? המורשת היא אברהם אבינו, אבל היא לא רק אברהם אבינו. היא לא רק יצחק, היא גם אבא ואמא שלי. היא גם סבא וסבתא שלי. ונכון שהיה פה איזה דור שחשב שהוא גיבור, שהוא יותר חכם מההורים שלו ויותר משוכלל מההורים שלו. אבל כשאתה מגיע לאיזה גיל כזה בחיים, פתאום אתה רואה את המסירות נפש של ההורים שלך. וזה לא משנה אם זה מדובר ברב שמואל ואמא טובה או בסבתא מסעודה או מישהו כזה. ואתה רואה את כולם מבינים את העומק של השורש. וזה לא משנה מאיזה אבא היה לך או איזה אמא הייתה לך. הם מחברים אותך לגזע. הם מחברים אותך לשורשים. המסורתיות, העומק שלה, שהיא לא... היא בדיוק הפוך מהרפורמה והקונסרבטיביות. היא משמרת על המהלך, היא משמרת את התהליך.
המילה הכלה זה ניסיון לקחת את המסורתיות ולהפוך אותה למערביות רפורמית קונסרבטיבית. זה לא ככה. היא לא מוותרת על הכבוד להורים, היא לא מוותרת על ההלכה, היא לא מוותרת על הקשר לתנ"ך, על הכבוד לבית כנסת. שום דבר מזה לא ירד. בסדר, אני כרגע לא יכול. אתה בן אהוב. אתה בן אהוב כל הזמן. ואני אקח אותך יחד איתי במסע ובסבלנות, ובידיעה שאתה, הנשמה האלוקית שלך, תתעורר. וככה אנחנו גדלנו, סבא שלי כך גדל אותנו. כשאנחנו לא היינו קיים תפילה, אז נשיקה במצח, שהיה לי שיער ארוך. אז הוא שאל אותי, האם זה חוצץ לתפילין? איזה תפילין ואיזה בטיח, אני לא הנחתי תפילין באותה תקופה, כן? והוכיח לי שזה לא חוצץ לתפילין. אבל זהו, הרבה אהבה וסיפורים. אני רוצה שנייה לגעת בסיפור שסיפר לי ברדוגו. כולם מכירים את יעקב ברדוגו. סיפר שבמשפחה מסורתית, נקרא לזה, או מזרחית, אז יש חבר חילונים, יש חבר ש... אבל תמיד מי שהולך ללמוד תורה הוא הפאר של המשפחה. וכשהוא יצא ללמוד בישיבה, הסבתא שלו קנתה לו שרשרת. שרשרת, תבין כמה עמוק הסיפור הזה בעיניי. קנתה לו שרשרת, ואני מניח, אני לא יודע, הוא לא אמר לי, אבל אני מניח שסבתא שלו לא הייתה עשירה גדולה, ושהיא הלכה וקנתה לו שרשרת, אז אם חי, אז היא השקיעה בזה את כל הלב, את כל הנשמה, ואת כל התפילות, לא רק שלה. של הדורות הקודמים, שיהיה לה בן שיושב ולומד תורה, שיהיה לה בן שמגיע לישיבה, את כל הגאווה, את כל הציפייה, את כל החלומות של האימהות במשך כל הדורות, השקיע בשרשרת הזו. אני חושב שבגלל זה הוא יצא ככה, בגלל זה הוא הגיע לעולם הישיבה, אבל שהוא הגיע לישיבה, אז אמרו לו, מה זה השרשרת הפגנית הזו? אתה מבין מה גדעת על אותו ילד? אתה מבין מה... אם סבתא שהיא לא מבינה ביהדות? אז אני בכלל לא פה. אז אני לא אהיה בבית מדרש. סבתא שלי היא זו שהביאה אותי אל בית... התפילות שלה. אתה יודע במה זלזלת שהורדת את השרשרת הזו? אתה זלזלת בתפילת האימהות לאורך... אבל... ואז מישהו הראה לי שזה כתוב במילים שאנחנו יודעים שהכהן הגדול שם על ליבו את החושן. וכתוב שם בפסוק. שרשות גבלות, דווקא זה על כתפי האפוד. מה זה המילה שרשות גבלות? אז כולם מסבירים שרשות, זה שרשראות. ורש"י מסביר משהו מאוד מאוד עמוק. למה השרשרת נקראת שרשות? לשון? שורש. היא חיברה אותו בשרשרת הזו, לא רק לתפילה שלה, לתפילה של אמא שלה ושל סבתא שלה ושל... זה היה הבסיס. שאחרי שכבשו את הכותל במלחמת תשכז, ששת הימים, מה שנקרא, הסבא לקח את דוד שלי שלומי ואת אבא למערת המכפלה, ויש שם עץ זית עתיק, עתיק, עתיק. הוא שאל אותם, תגידו, בין כמה העץ הזה? אז אמרו לו, 3,000 שנה, מה, אתם מבינים, הוא ראה את אברהם אבינו. ואז הוא שאל אותם, בין כמה הזית, או עלי? ואמרו לו, שנה. אמרו לו, אבל הזית הוא חלק מהעץ או לא חלק מהעץ? אמרו לו, הוא חלק מהעץ. אז הוא בן שנה או בן 3,000? אז אם אנחנו נסתכל על עצמנו בני 75 שנה, אני אומר, אין שום סיכוי. אנחנו זית במיומו. כמה עצוב זה להיות זית בודד. כמה זה עצוב, כמה קטן זה להיות עלה נידף ברוח. אבל אם העלה והזית הוא חלק מעץ אבות של 3,700 שנה, אני רק חושב על זה, אני מתמלא כוח.